אליה, אתה יכול ללחוץ על הקלטה? תודה אחי. אנחנו עושים ניסיון להקליט את ה... נראה לי ניסיון נואש, אבל ככה מתחילים. ביחד
ליבי בדמה מתאר נפשי בצליל בצבע שירתה של אמא טבע שירו אחיותיי שירו נא ביחד את החלף הפחד שירו נא ביחד שירו נא אחד שירו נא ביחד את אביב הגיע חלף הפחד שירו נא ביחד שירו נא ביחד שירו נא ביחד איזה זכות טוב, חברות וחברים, שמחה גדולה להיפגש ככה במפגש שכזה. כל כך התרגשתי שנקרא לי מיתר. פלא גדול. מזל שנקראים לי מיתרים מדי פעם, ככה לא הייתי מחליף אותם אף פעם. אז אנחנו ככה קצת ננשום. נראה לכם שצריך מזגן או ש... כן? יש איזה מישהו שיש לו איזה הבנה במזגנים? לא, האמת שיש פה מזגנים... צריך לדעת איך להפעיל אותם. צריך טכנאי עם מזגנים. זה עניין של הרכבה ופירוק, זה הכל. פשוט איש מקצוע. צריך איש מקצוע. זהו, אמרו לי שאם הוא מקליט ישר מהרמקול, זה יותר טוב אפילו. אני מנסה את זה עכשיו. ואני מנסה לשמוע תלונות עם אנשים מרוצים. מוזמנים לכתוב לי. מי ששומע עכשיו אותי גרוע. ברגעים אלה ממש עוד שלושה ימים. תודה רבה ילד. אז אנחנו בינתיים ננשום קצת. למען השם. אפשר לעצום עיניים מי שרוצה, מי שרוצה. לכוון את מיתרי הלב, אלה שלא נקראו. לכוון אותם אל כיוון הנשימה. ולתת לנשימה פשוט להריות, להיכנס ישר אל הלב. לפרוט על המיתרים, שיהיה נחת בלב. ממש להרגיש את הלב אם יש שם איזה משהו מסוים שמטריד אותו, איזה הפרעה מסוימת, איזה רשרוש כלשהו. מישהו שאמר איזה אלבון היום או אתמול או לפני שנה ועדיין זה יושב על הלב, לנשום אליו. משהו שמטריד אותי, שאני צריך, מפחד שאני אשכח. אז הוא מטריד אותי כל הזמן, אפשר לנשום אליו. אשמה על זה שקמתי מאוחר גם היום.
אפשר לנשום לזה. אפשר לנשום אל הרגליים, אל כפות הרגליים. הן זקוקות לתשומת לב. פשוט להזרים אליהם אוויר. אוויר נעים. אל כל חמשת האצבעות שבכל רגל, חמשת האצבעות שברגל ימין. וחמשת האצבעות שברגל שמאל. אפשר לנשום אל עמוד השדרה, מתחילת העורף ועד קצה הגוף, אזור האגן, ובשאיפה לתת לעמוד השדרה להזדקף ולהרים אותי קצת, להחזיק את האוויר קצת. ולנשוף לאט לאט, לתת לגוף להתפרק לכיוון האדמה. לשאוף, לתת לעמוד השדרה להזדקף. להשאיר אותו כמה רגעים. וננשוף לאט לאט, לתת לגוף להתפרק באדמה. ועוד פעם. שוף. וננשוף. אפשר לתת נשימה אחת לרפואה, של כל מי שזקוק לרפואה. ועוד נשימה אחת לעילוי נשמת. אפשר לכוון לעילוי נשמת את הלימוד הזה בנשימה הזאת. לפתוח לאט לאט את העיניים. פלא גדול. מה? להגביר? ככה יותר טוב? תודה רבה. פשוט דיברתי לעצמי, אני צללתי לאיזה מקום לא תקשורתי. סליחה. סליחה ומחילה. אז בעצם אנחנו... ככה במסע הזה יש לנו בקשה. מה שרציתי לגעת היום בערב זה ש אפשר גם בטוב לגלות את המקום הזה שאפשר גם בטוב. זה לא חייב לבוא ברע, זה יכול לבוא גם בטוב. פלא גדול. כן. בעיקרון, עכשיו אחרי שאמרתי את זה, אני חושב שכבר לא צריך להוסיף כלום. רק רציתי להגיד לכם את זה.
אחרי שנגענו בנקודה הזאת אפשר... אפשר גם בטוב. זה יכול לבוא בטוב. כל מה שאני חושב שהוא אמור לבוא לא בטוב, ולא ידעתי שיש את הלגיטימציה שזה יכול לבוא בטוב, אז זה יכול לבוא בטוב. זאת אומרת, גם האישיות שלי, יש לה, היא יכולה לבוא בטוב. יש לה את ה... יש לה את האפשרות הזאת. הפרשה הזאת, פרשת נשוא, היא עוסקת ב... ב... יש שם שני סיפורים מיוחדים מאוד. שאחד מהם בא ממש לא בטוב. זה נקרא אישה סוטה, שזה כבר סיפור נוראי, קשוח. מה שנקרא חתיכת ארכיטיפ, מסכנה, נדבק לה לאישה סוטה. והיא שותה מים, מים כאלה, מים מערערים, והם עושים בה איזה פעולת בדיקה כזאת. בכל מקרה, אישה הסוטה היא מעלה איזה מין האשמה כזאת, שלא בטוח אם היא קרתה או לא קרתה, רק מגלים את זה בעקבות המים, אם בעצם הייתה שם בגידה. בגידה זה דבר נורא, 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 כואב. זה מה שנקרא, זה לא בא בטוב, לא בא בטוב, אף פעם. וכשאנחנו בעצם נוגעים בנקודה הזאת שנקראת בגידה, אז להיות נפגעת זה חוויה נוראית, וגם להיות בוגד זה גם חוויה נוראית. חוויה נוראית, איך שלא תסתכל על זה, זה כאב. אם אני לרגע אחד מוריד את המיקוד שלי על צודק, לא צודק, מי היה שם בסדר, מי לא היה שם בסדר, ואני רגע מסתכל פשוט על מציאות שקורית, אני מזהה שכשקורים דברים רעים, אז זה פשוט רע, זה פשוט כואב. ומיד סמוך לפרשת סוטה יש פרשת נזיר, בן אדם שהוא מזיר את עצמו מן היין, הוא מעריך שיער, מעריך זקן, זה נקרא נזיר. חז"ל אומרים למה נזיר, למה פרשת נזיר היא סמוכה לפרשת סוטה, כי אדם שרואה סוטה וקלקולה, בן אדם שראה בעצם מצב כזה, זה מיד משפיע עליו, יזיר את עצמו מן היין, הוא צריך בעצם להתרחק עכשיו מיין. יש בזה סוד מאוד מאוד גדול, יש כמה וכמה פירושים בעצם לנקודה הזאת, ויש פה סוד גדול פנימי שהוא בעצם קורא לי ממקום עמוק, מובא ומרומז הסוד הזה בזוהר, שהנזיר הזה נקרא נזיר אלוהים, לא נזיר השם, נזיר אלוהים. הסוטה היא בעצם מגלה בתוכי את הכוח של הפראות שלא הצלחתי לתת למקום. אין דבר יותר כואב כשהפרש שבתוכי היה מושתק כל כך הרבה זמן. לפעמים הוא היה מושתק כל כך הרבה זמן שאני בכלל לא ידעתי שיש כזה יצור בתוכי שנקרא פרא. זאת אומרת, כל כך התרגלתי להיות באיזה מקום מאופק, סגור. סגרתי את הברז, את ברז התשוקה, השמחה, הפראות, כל כך חזק מרוב פחד, עד שבעצם לא ידעתי איך פותחים אותו אחרי זה בחזרה. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום עליכם. ואז פתאום, פתאום הפרא הזה הוא מתגלה משום מקום. משום מקום בעצם אין לי עליו שליטה. כשהפרא הזה אין לו מקום, אז הוא מתגלה ממקומות בעצם כל כך מפתיעים. אני לא מוכן אליהם בעצמי. הוא שולט בי. אני קורא לו היצר הרע. השד הלא נתפס.
הילד שבי, אני קורא לו בכל מיני שמות, אבל בכל מקרה הוא חתיכת טיפוס מפוקפק שאין לי עליו בעצם שליטה. ואז יש לי קריאה למסע, כשאני מגלה שיש בתוכי את המקום הזה, קריאת מסע הנזיר. פלא גדול, מסע הנזיר. מסע הנזיר שהזוהר מדבר עליו, הוא אומר ממה הוא צריך להיות נזיר הנזיר? הוא צריך להיות נזיר מצד שמאל שלו. צד שמאל שלי הוא בעצם הצד שאיתו אני עובד במשך הרבה מאוד שנים וזמנים. ממנו בעצם אני עובד על היכולת לשמור על הפרש שבי. אני בעצם מרגיל את עצמי לעבוד מתוך המקום הזה שהוא בעבודה פנימית, עבודת מידות. יש שתי צורות בעצם של גילוי עמוק של האני. צורה אחת היא נקראת עבודת מידות. זה מה שאנחנו מכירים, קוראים לזה עבודת מידות, ואנחנו מכירים את זה. ויש עוד נתיב שלם שנקרא הקשבה לנפש. הקשבה פנימית. הקשבה פנימית זה שונה מעבודת מידות, אולי אפילו ברמה שזה הצד בדיוק הנגדי של עבודת המידות. עבודת המידות זה בעצם העבודה שלי עם צד שמאל של האישיות. אני בעצם פוגש את החיים ואני מצליח לעשות שם עבודה, אני לא לוקח את הדברים כמו שהם. אני עושה שם עבודה, אני עושה שם שינוי. אני מצליח, בא לי לעשות משהו ואני לא עושה אותו מסיבה אמיתית, וזה עבודת מידות. הקשבה פנימית היא מגלה לי בעצם את מה קורה שם בפנים בתוך המערכת. זה עניין אחר לגמרי. כל כך התרגלתי לעבודת מידות עד ששכחתי בעצם מה קורה שם בתוך המערכת. אין לי מושג מה קורה שם, לא בקשר עם המערכת הזאת. אני כל כך רגיל להיות בעבודה פנימית לפי סטנדרטים בעצם שהדביקו לי החברה, עד שאני למעשה לא ממש מצליח לזכור מי אני, מה הנקודה הפנימית בתוכי שקורית. בתוך החלקים הפנימיים האלה מתגלים גם חלקים פראיים. האישה הסוטה פורעים את שערה. הנזיר גדל פרה, שיער ראשו. גם. הוא בעצם עושה עבודה של להיחשף לפראות שלו באופן מודע. פלא גדול. הוא מזהיר את עצמו מהיין, משחר ומענבים. בזוהר הוא מדבר על זה שיין, שחר וענבים, אלה הם שלוש קומות בנפש שמתגלים ברבדים שלנו. היין הוא כנגד עולם הבינה. השחר הוא כנגד מידת הגבורה, והענבים מגלים את מידת המלכות. בעצם אני מגלה שכשאני רוצה להיות עכשיו בהקשבה פנימית לכל המערכת הפנימית שלי, אני צריך תקופה מסוימת להיות לא מאוזן כדי לשמוע מה קורה שם. וקצת לא מאוזן כדי להיות בעצם ביכולת שלי לשמוע בחזרה את המערכת. אני כל כך מפחד מהמערכת הפנימית שלי, אני כל כך חושש ממנה, שקשה לי אפילו לאפשר לה לגלות לי מה היא מחביאה בתוכי. האם היא מחביאה בתוכי דברים רעים, או היא מחביאה בתוכי דברים טובים. אני כל כך רגיל על איך הדברים צריכים לתפקד, על מה זה בן אדם טוב, מה זה בן אדם סובלני, מה זה בן אדם נינוח, שאני לא מצליח בעצם לשמוע מי זה אני הסובלני, מי זה אני הנינוח, מי זה אני הטוב. הכללים והחוקים של איך אני אמור לפעול בחיים שלי כל כך חזקים, שאין לי שום אפשרות אחרת לשמוע את המערכת שקורית בתוכי. אין לי יכולת. לא מסוגל. זה משחק מחור מראש, כי אני כבר יודע את התוצאה. כי
כיוון שאני יודע את התוצאה, אני יודע איך בן אדם אמור להתנהג, אני יודע בסופו של דבר איך בן אדם אמור להתפרנס, אני יודע בסופו של דבר איך בן אדם, עם מי בן אדם אמור להתחתן, אז כל המשחק הזה הוא מכור מראש, כי אני כבר יודע את התשובות, כבר למדתי אותם, אני יודע אותם. התשובות יוצאות בצד, יושבות בצד שמאל של הנפש שלי, ברור לי איך החיים אמורים להיות. ולפי זה, בסופו של דבר, אני נותן את הדין וחשבון לאיך הדברים אמורים להיות. איך אני צריך להיות, ואם אני לא נמצא שם, אז אני מבין שאני באיחור רציני כלפי מה שצריך להיות. סוטה בקלקולה יזיר את עצמו מן היין, פלא גדול. בעצם כשאני רואה פראות, אני צריך לזהות שהפראות הזאת נמצאת בתוכי. אני צריך לראות איך אני עובד איתה בצורה חדשה, בצורה נכונה, ממקום אחר. איך אני לומד בעצם רגע אחד להשתיק את הקולות הקשוחים שבתוכי, כדי שזה לא יקרה לי. אני בדרך כלל מכיר, וואי, אם קרה לך משהו כזה, אז מה התשובה שאתה צריך לעשות? להתאפק יותר. זאת אומרת, איזה מין תשובה אני צריך לעשות מול הפראות? יותר לסגור, עוד יותר לסגור. אם זה הולך לך מצוין. כנראה ש... הגעת במקרה לשיעור הזה, או שסתם נקלטת לשמוע אותו בה. אבל יש עוד דרך אחת. והדרך השנייה היא לגלות את הפראות הזאתי, ולהפסיק לפחד ממנה. זה עוד דרך לתת לפראי שבתוכי להפסיק להיות יצור מאיים. כן, זה עניין גדול. פרא אותיות רפואה. רפואת, פראיות ופראות ותפארת הם אותו שורש. בעצם כשאני נוגע בפרש שלי מחדש, אני מתחבר למידת התפארת שלי מההתחלה, למידת האמת שלי, לעמוד האמצעי שלי. זה הכי מאוזן שיש. כי בעצם כל עוד אני עובד עם צד שמאל של הנפש שלי, צד שמאל הוא כל כך חזק, הוא כל כך עוצמתי, הוא כל כך סוגר, שאין בעצם מקום לצד ימין לפעול פה בתוך המערכת. צד שמאל הוא מלמד אותי את מערכת החוקים ומערכת הכללים. אני מגלה שאני כל כך, כל כך, כל כך בן אדם צייטן, שהלכתי עם הכללים וחשבתי שזה בעצם אשכרה הולך לפתור לי את הבעיות בחיים. תקשיב לכללים ויהיה לך טוב. אל תחצה באדום. תשלם מיסים בזמן. תהיה דתי טוב. וכן הלאה, אז זו הדרך. ופתאום אני מגלה שזה לא סוגר את הפינה של הצעקה העמוקה שיושבת בתוך הלב. הצעקה העמוקה שיושבת בתוך הלב היא צעקה כל כך גדולה, שאם אני לא אשמע אותה, אז היא תיקח את מה שהיא צריכה. דיברנו על זה בשבועות, על הכלל הזה, על הדיבר שנקרא לא תגנוב. דיברנו על המקום הזה, שבעצם כשהנפש שלי היא לא מקבלת את מה שהיא זקוקה לו, היא גונבת אותו. כן, זה קשוח מאוד, אבל זה מה שקורה. כשהנפש לא מקבלת את מה שהיא זקוקה לו, היא מתחילה לגנוב אותו. ואז מגיעה אישה סוטה, ואז אני מגלה שאני יכול למצוא את עצמי פשוט לא נאמן. אני מתחיל בזה שאני לא נאמן לעצמי, ואז זה גם מתבטא בעוד כמה אנשים שאני לא נאמן אליהם. כשאני יוצא מתוך נקודת הנחה שהנפש שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכי היא טובה, אז אני בעצם מבקש להתחיל להכיר אותה. אומר בזוהר, הנזיר הזה הוא נזיר, הוא לא נקרא נזיר השם, אלא נזיר אלוקים. נזיר אלוקים זה בעצם הוא מתנזר ממידת הדין שבתוכו. אלוקים זה מידת הדין. הוויה זה מידת הרחמים. אני לא מתנזר ממידת הרחמים שבתוכי, להפך, אני רוצה להיחשף אליה, ואני משקיט לתקופה מסוימת את מידת הדין. זה נכון שהמערכת שלנו בנויה מחסד, גבורה ותפארת, משלושת הקווים האלה, ואין מציאות לחיות בלי אחד מהם,
אבל יש מציאות מסוימת שבה אני ראיתי שכל כך, כל כך, כל כך התחזק אצלי מידת הדין, עד שהיא כבר נהיית מקום בעצם מופקר. היא יכולה לגרום בעצם למקום מופקר בתוכי, פשוט להרוס לי את הכל, להרוס לי את מה שרציתי לבנות. כשאני משקיט את מידת הדין, את הצד השמאלי, פתאום מתגלה הקול של הצד הימני של האישיות, חוכמה, חסד ונצח. כל הצד הימני של האישיות מתגלה בצורה ברורה, ופתאום מתבהר לי חלקי האישיות שהם היו בעצם כבולים, הם היו כבולים בצד המצומצם, עוד לא יכולתי בכלל לשמוע. הרבה מהבקשות שלי העמוקות, כמו הייעוד שלי, העניין שלי, היצירה שלי, ההתפתחות שלי, הם מתגלים מהצד של ההשראה כמו שהיא, מבלי שאני רגע אסנן אותה בצריך, במותר, בחייו. כתוב בגמרא שלושה, הקדוש ברוך הוא אוהבן. זה שאינו כועס, זה שאינו משתכר, והמעביר על מידותיו. לא כועס, לא משתכר ומעביר על מידותיו. נשמע בן אדם אחלה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. איך לא יאהב? מה? אני עכשיו אעבור עליהם אחד אחד, חכה. חכה. לא זרקתי רק את הפסצה הזאת ככה. אז כועס, אינו כועס. משתכר, אינו משתכר, סליחה. אוי ואבוי לי. ולא מעביר על מידותיו. מעביר על מידותיו, מעביר על מידותיו. והקדוש ברוך הוא אהבן. פלא גדול. כועס זה כשאני בעצם מוצא את עצמי כועס כלפי חוץ. כעס הוא בעצם כעס חיצוני. כשאני לא כועס, אני בעצם מתאפק מלגלות את הכעס שלי. זאת אומרת, יש לי עדיין בלב איזה שאריות של כבד שלחים כאלה לבן אדם שלידי, אבל אני כבר לא כועס עליו. זאת אומרת, אני מפסיק לצפור לו שאני רואה אותו ברחוב, אני מפסיק להגיד לו כזה, אתה לא בן אדם אתה. אלא אנחנו יוצרים איזה מציאות איכשהו ככה שהיא מצליחה לתפקד, אבל עדיין יושב הכבד שלך הזה בתוך הלב. עדיין יושב. מה נעשה? זאת אומרת, אנחנו באיזה שלום מאוד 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 מסוים. אנחנו מצליחים לכבד את אחד את השני, וזה נקרא אינו כועס. הכעס לא משתלט כלפי חוץ. הוא גם לא בעצם רותח, אבל יש שם את הכבד שלך. מה זה להשתכר? להשתכר, אומר המאה השילוח, להשתכר זה בעצם להיות מוצף ברגשות, פשוט מוצף ברגשות. אינו משתכר זה שאני מצליח לגלות כל רגש ולשים אותו במקומו הנכון. מעביר על מידותיו. מעביר על מידותיו זה שצלחתי לנקות את מה שיש בפנים על הבן אדם הזה. ואז הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. עכשיו על זה אתה מסתכל, אתה אומר, יופי. נו באמת, זה דוגמה נפשי הבן אדם הזה. אפשר לשים אותו בירחון לדוגמנים נפשיים. הוא אינו כועס, הוא אינו משתכר, והוא מעביר על מידותיו. זה נפלא. אבל איפה הנשמה, איפה? מה? על המעביר על מידותיו, מה זה? מעביר על מידותיו זה שהצלחתי לנקות גם את הכבד שהיה לי בתוך הלב. כן. כאילו ניקיתי את הכל, ניקיתי. ניקיתי על הבן אדם שהיה לי לחלוטין. אלה שלושה חלקים מאוד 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 רציניים.
אבל בעצם כנראה שאם זה היה כל כך פשוט, אז הייתי אומר, וואו, זה נשמע אחלה דבר, אז אני פשוט לא אכעס על הבן אדם הזה, אני לא אשתכר יותר ויהיה מוצף ברגשות, ואני אחרי זה אנקה את כל מה שיש לי עליו. נשמע נפלא, אבל בעצם המציאות מראה לי, מלמד אותי שהדברים יותר מורכבים. הם מורכבים כיוון שאני עדיין לא גיליתי בדיוק מה זה אומר כועס, שיקור ומעביר על מידותיו, ולא מעביר על מידותיו, קפדן. הנזיר הוא בעצם מגלה לי תקופה מסוימת של פרישות מהכללים האלה שאני מכיר אצלי, מה זה אומר לכעוס, מה זה אומר להעביר על מידותיי, ומה זה אומר להשתכר. הוא מגלה לי רגע אחד שהכללים האלה, שהרצון שלי להיות כל כך, כל כך בסדר, לפעמים הוא מפריע לי מלשמוע את האישיות שלי. זאת אומרת, יש כל מיני גוונים של אישיות. יש אישיות שאצלה כעס, הוא לא נראה כמו כעס של אישיות אחרת. ויש מציאות מסוימת שחשבתי שאני צריך להעביר על מידותיי, אבל בעצם זה לא היה בכלל עבודה של להעביר על המידות שלי, זה היה נקודה של לאבד את הזהות שלי. וזה נורא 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 דומה. ואיך אני יכול לדעת בכלל מתי אני מעביר על מידותיי, ומתי אני מאבד את הזהות שלי, זה בכלל לא קשור להעביר על המידה. ואיך אני יודע אם החוסר שחרות הזאת הוא לא זה שגורם לי לא להיות יצירתי, שאני כל כך מנסה כל הזמן לתבנה דברים ולהכניס אותם לתבניות. הנזיר הוא נקרא נזיר אלוקים. אני רגע אחד מתנזר מדרישת הדין הבלתי פוסקת שיש לי בתוכי. אני מכור לדין. פלא גדול. הנזיר יושב במעגל חברים, הוא קם ואומר, אני נזיר ואני מכור לדין. תודה. תודה, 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 תודה. אני מנסה עכשיו להתנקות ממידת הדין, כי פשוט היא לא מאפשרת לי לשמוע את האישיות שלי בצורה ברורה. אני כל כך כבד על עצמי ועל הסביבה, וכל כך ברור לי איך המוסרי, הסטנדרטי אמור להתנהג, שאין שום מקום לאישיות שלי. כל כך ברור לי איך בן אדם אמור להתפרנס, איך אמור לחיות, עם מי הוא אמור להתחתן ואיך הוא אמור לחשוב, שאין מקום לאישיות שלי. ולכן החלטתי להיות נזיר במידת הדין. זה הבקשה של הנזיר. פלא גדול. הוא מעריך שערו, אומר הזוהר, כדוגמת הכתר העליון שיש לו שיער של רחמים, ומעריך את זקנו. זקנו בארמית זה דיקנה, שזה דיוקן גם כן. מעריך את הדיוקן שלו. פתאום הדיוקן שלי מתארך, השיער שלי, מלשון אותיות של שערים, מתארכים, ופתאום אני מגלה את מה שאני משער ואת בעצם את הדיוקן שלי הפנימי. פלא גדול. ההתנזרות מהיין, מהשחר ומהענבים. היין הוא מגלה על שורש הדין, על עולם הבינה, ששם אני יכול להעביר על מידותיי. השחר הוא מגלה על מידת הגבורה שנקרא אינו משתכר. והענבים מגלים מידת המלכות שזה נקרא כעס. שלושת המידות האלה הם בעצם שלושת החלקים האלה של מידת הדין שבתוכי, הם בעצם כל כך עוצמתיים שאני לא יודע מה זה כעס, אני לא יודע מה זה להעביר על המידות, ואני לא יודע מה זה להשתכר. אני בעצם מגלה שהדרישה שלי מעצמי כל כך חזקה, הדרישה מהסביבה אליי כל כך עוצמתית, שהיא בעצם זאת שניהלה לי את החיים עד היום. בזוהר מובא שיש שתי מיני עבודות, עבודה של נזיר ועבודה של לוי. עבודה של לוי זה עבודה שאנחנו מכירים אותה ביום יום. הלוי הוא צריך לגלח את שיער ראשו בלי טיפת סבלנות לעצמו, ולהיות רק בעבודה של צד הגבורה.
זה עבודה של עבודת מידות הארדקור, מה שנקרא. ללוי אין שערות בכל הגוף, הוא מוריד את כל השערות שלו מכל הגוף. אני לא משאר עכשיו כלום, אני עושה לגמרי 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 עבודת מידות. זה הצד השני של הנזיר. הנזיר מעריך את שערו ואת זקנו, והוא מתנזר מצד שמאל. הלוי מתנזר מצד ימין, והנזיר מתנזר לו מצד שמאל. יש תקופות בחיים שבהם אני מגלה שזאת היא העבודה שלי, לחזק את העבודת מידות שלי, לחזק את היכולות שלי, אבל הנזיר מגלה לי משהו אחר לגמרי. הנזיר מגלה לי שאני מפחד מעצמי, שכל העבודת מידות שלי מונעת מפחד גדול מהנשמה שלי, מהאישיות שלי. אני כל כך בהיסטריה מהאישיות שלי, היסטריה סמויה, שאין לי אפילו מושג מה הולך שם, מה קורה שם בתוך המערכת. הנזיר הוא מגלה את יכולת ההקשבה העמוקה. כן. זה סתם מתוק. פשוט טעים. נכון, בפשוט זה ודאי שזה מה שאתה אומר. אבל אני אומר שיש עוד מימד מסוים. הפשוט שלנו זה הרואה סוטה בקלקולה, יותר התאפק. זה דיברנו בהתחלה. אבל זה לא הנושא של השיעור פה היום. הנושא של השיעור פה היום הוא קצת, מי שיקשיב מבין השורות, הוא קצת רדיקלי. בעצם אומר פה איזה נקודה עמוקה, שהפחד הכי גדול שבאמת אני מפחד, זה מהאיפוק של עצמי. ובעצם המקום שלי שמתחולל בתוכי איזשהו מקום מסוים שאני לא מכיר אותו, זה מפחיד מאוד. יש שתי דרכים להתמודד עם המקום הזה. או להיות איתו מאוד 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 אלים, אגרסיבי והחלטי. ואני חייב לציין שזאת לא הדרך שאני מדבר עליה. או באמת, או דרך שגם לה יש מקום. ויש בה רמז בזוהר. כן. אז היין, יש בו גם אלמנט מסוים של דין. היין הוא בעצם מרמז על מידת הדין. זה בעצם מגלה משהו הפוך. זה בעצם מגלה בסוף התהליך הזה מתגלים דברים הפוכים. מתגלים שהגבולות שלי מגיעים ממקומות פיראיים, והחוסר גבולות שלי מגיעים ממקום נורא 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 בריא. זאת אומרת, הדברים הפוכים לגמרי. בסוף מתגלה שהצד שבתוכי שהוא נוקשה, שהוא חזק, שהוא על העניין, זה הצד הכי מופרע שיש לי בתוכי. והצדדים בתוכי שרצו לנשום, אלה צדדי הבריאות שיש בתוכי. היין הזה הוא יין לא טוב, יין שאני צריך לרפא ממנו. כי גם הבינה שלי היא צריכה לקבל רפואה מחדש. אני צריך לחזור אליה מחדש, לרפא ממנה לחלוטין. זה לא כל פעם, זה בעצם תקופות מסוימות בחיים שאני מגלה שעבד לי המצפן הפנימי. ואז בעצם גם הבינה שלי, כל הצד השמאלי, הוא כבר לא משרת את המצפן הפנימי, אלא הוא מבלבל אותי נורא, מבלבל לי את היישוב הדעת, מבלבל לי את הציפיות מהחיים, את המחשבות שלי מהחיים. מה שקורה שבעצם מצב כזה, מתבקש ממני איזו פעולה מסוימת, להיות שמה, בתודעה חדשה של חיים, תודעה שהיא מאפשרת לי פשוט להכיר את עצמי מחדש. דיברנו על זה כמה וכמה פעמים. במערכות יחסים יש לנו כל כך הרבה תפיסות, כל כך הרבה אמונות. זה בדרך כלל מה שהורס לנו את מערכות הזוגיות והחיים, זה התפיסות שיש לנו. כי אנחנו פוגשים בן אדם, ואז הוא מתנהג בצורה מסוימת, ואז אני אומר לו, בן אדם נורמלי לא אמור להתנהג כמו שאתה מתנהג.
והוא נפגע מזה, הוא אומר לי, שמע, אני לא יודע, אולי אני, טוב, אני אנסה להתנהג קצת אחרת. ואז אני עושה איזה משהו רגיל, ואז הוא אומר לי, בן אדם נורמלי לא מתנהג כמו שאתה מתנהג. טוב, מה נעשה? ואז בעצם, אחרי מאבק שלם של זוגיות כזאת, נוצרים או שני אנשים נורמליים, שזה נשמע לי הדבר הכי מפחיד בעולם. או שני אנשים במאבק בלתי נגמר, שזה מה שקורה בדרך כלל. כל אחד שומר על המקום שלו, אתה לא תשנה אותי, אבל עדיין מנסה לראות איך אני הופך לנורמלי את הבן אדם שלידי. העבודה הזאת של להתנזר קצת מהיין, היא בעצם להתנזר מהנורמה. להתנזר ממה שאני חושב שנורמלי, הוא בדיוק מה שדופק לי את החיים, וזה הצד הכי פראי שיש לי באישיות. ואם אני אצליח קצת לגלות מהמקומות האלה, אז יכול להיות שיתגלה לי משהו חדש לגמרי. פלא גדול. פלא גדול. אלה דברים בעצם שאנחנו מגלים מתוך מקום שבהם אנחנו מוכנים רגע אחד להתנזר מהדבר שאני כפייתי אליו. פלא גדול. אשתף אתכם באיזה מסע שהיה לי עם אחד מהילדים הקדושים שלי, שגיליתי את זה על עצמי. היינו יושבים לאכול ביחד, משפחה, אחד הילדים, או הילדות, אני לא אנקוף במין או משהו כזה, בעצם הוא ניגש אל האוכל, והסכין והמזלג היו ממש לא דברים, גם לא המזלג, גם לא כפית או משהו כזה. פשוט התחיל להחזיק את האוכל בצורה כזאת חושנית ונפלאה, וללקק אותו ולאכול אותו על כל הפנים שלו, ועל כל המרחב הסביבתי שהיה באזור. ואני אומר, לא, עולה, די, בבקשה, די. מביא לו את המזלג, עולה, כך, קחי. הוא, היא, אומר לי, תודה. מחזיק את המזלג וביד השנייה מתחיל לאכול. פלא גדול, פלא גדול, פלא גדול. אני מסתכל, אני אומר, לא, אולי אתה רוצה שאני אביא סכין מהמטבח? אתה רוצה שאני אביא לך סכין? לא, תודה, למה? לא, סתם חשבתי אולי. ואני רואה שהוא ממשיך לאכול ככה זמן ועוד זמן, וכל פעם אני מבקש ממנו כמה וכמה פעמים. וגיליתי שני דברים. קודם כל גיליתי סוד גדול, שאם אתה מבקש משהו מבן אדם יותר מפעם או פעמיים והוא לא עושה את זה, אז כנראה שהוא גם לא יעשה את זה אם תבקש ממנו 500 פעם. זאת אומרת, או שתבין את המסר עכשיו, או שתמשיך עוד 500 פעם לבקש ממנו. וזה כולל גם אותי דרך אגב. וגיליתי עוד דבר, גיליתי שזה מחרפן אותי, איך שהוא אוכל, או שהיא. ראיתי שזה ממש, ממש קשה לי. ברגע שהבנתי זה שזה כל כך, כל כך קשה לי, הבנתי שמידת הדין הזאת היא לא מגיעה למקום נכון. צריך לעשות שמה התנזרות במידת הדין. הסתכלתי, והרפואה שהגיעה כשעשיתי את הדבר הזה הייתה הרגע שהתחלתי לאכול איתו או איתה באותה צורה בדיוק. ישבנו ואכלנו שנינו וראיתי איזה תענוג זה לאכול ככה עם הידיים. חברים יקרים, אני רוצה להגיד לכם שזה עונג אילאי. פשוט עונג אילאי. פלא גדול. אתה זוכה לחוש את האוכל, לטעום אותו, להתענג ממנו, להרגיש אותו גם בחוש המישוש ולא רק בחוש הטעם. זה להוסיף עוד חוש לאכילה. פלא גדול. דבר מדהים. בעצם הבנתי שמידת הדין שלי הייתה מידת פראות שלא הגיעה ליישום. אבל כשאני כל כך נעול למידת הדין ואני לא מוכן להתנזר ממנה, אז אני יכול לסגור אותה יותר. דרך אגב, ברגע שעשיתי את זה פעם אחת או פעמיים, אז זה הפסיק לי. לי לגמרי, אין לי מושג מה נסגר איתו שם או איתה. אבל זה כבר לא... זה כבר לא דבר שאני מסתכל עליו בכלל, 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 בכלל. זה פלא גדול. טוב, אולי לא בכלל, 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 אבל
אבל זה כבר לא מפעיל אותי. זה כן. זה לא מפעיל אותי בכלל, בכלל, בכלל. ולמה אני מספר את זה? גם כי זה סיפור נחמד, וגם כי אנחנו פוגשים בתוך מהלך החיים שלנו, כשאני רואה גבולות קפוצים בצורה מאוד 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 היסטרית, אני מגלה שאם זה קפוץ בצורה שמעל המידה, מעל ההיגיון, יש שם איזה פרא שמתחבא בפנים. והפרא הזה, או שאני אגלה אותו, או שהוא יגלה לי מי הוא, בצורה לא מודעת. וכשאני רואה סוטה בקלקולה, אני אומר, וואו, כל כך לא בא לי להחביא כאלה יצורים בתוכי. כל כך לא בא לי לחיות עם יצורים מוחבאים בתוכי. אלה שכשאני מונע אותם, אני בעצם באיום, באיום, אני לא יודע מה יקרה, אני לא יודע מה יקרה. ומצד שני, כשאני מונע אותם, לא מתגלה היצירה שלי, ההתפתחות שלי, היכולות שלי, האיכות הנשמתית שלי. כל אלה מתגלים כשאני עושה פעולת השקטה למקום השמאלי. בזוהר הוא מגלה שהצד הימני, כשהוא פעיל, הוא נקרא קדוש, והצד השמאלי, כשהוא פעיל, הוא נקרא טהור. הלוי הוא נקרא טהור, והנזיר הוא נקרא קדוש. קדוש זה בעצם מרמז על כוח הבחירה שלי, הזיהוי. בכל חלקי האישיות שלי יש מקומות שהם פשוט מזהים, שהם בוחרים, שהם אינטואטיביים, שהם חשים. ויש צד אחר שהוא עושה את העבודה, מטהר, מפנה את המקום. אני באמת זקוק לשני הכוחות האלה, שתי הכוחות האלה מדהימים. אבל אני צריך לראות, כי יש תקופות בחיים שהתקופה היא לא מאוזנת, שהיא מגלה לי שאני כבר לא מאוזן במשך המון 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 זמן, והתקופה הזאת מבקשת ממני להיות או קדוש או טהור עכשיו. אחרי זה אני מחזק את החלקים שהחסרתי. כמו שכתוב על הנזיר, לנפש אשר חטא. חושב שהוא אומר, הנפש אשר חטא. אשר חטא לנפש, נכון, תודה רבה. אשר חטא לנפש. לנפשו לא כתוב, אלא לנפש. לנפש העולמית, לנפש הכללית. זאת אומרת, אני החסרתי מהנפש שלי כרגע את מה שהיא רגילה. חטאתי לנפש. חטא זה גם לישון חיסרון. חטאתי. החסרתי מהנפש שלי את מה שהייתה זקוקה לו. ו... ואני עכשיו עושה את זה בצורה מודעת כדי לגלות את שאר חלקי הנפש. יש לנו תפילה גדולה, לא להיבהל מעצמנו. אפשר גם בטוב. אפשר גם בטוב. זאת אומרת, אני רוצה להפסיק לגנוב, ואפשר גם בטוב. ואני רוצה להפסיק לנעול בצורה מחוזקת מדי. החיים מגלים לי בכל מיני סיטואציות שבהם אני מתאמץ מאוד, מקפיד מאוד על עצמי או על הסביבה, שמסתתר שמה איזה נקודת קדושה מאוד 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 גדולה. כשאני מגלה אותה, אני בעצם מגלה פלא גדול. אני מגלה שהפרא הזה שניסיתי להסתיר הוא מאוד מאוד קדוש. הוא כל כך מסתדר עם הקדושה, הוא כל כך לא סותר את החיבור האלוקי, שזה פלא. זה פלא. אם רק אני אתן לו את ההקשבה הנכונה, הקשבה זה כוח מרפא. הקשבה זה לא דבר אובייקטיבי, הקשבה זה כוח מרפא. בכוח ההקשבה שלי, אם אני אהיה שם בנוכחות, בהקשבה, זה עצמו כוח שהוא מרפא. זאת אומרת, אני לא מפקיר את הפרא שלי. יש שתי דרכים להפקיר אותו. או לנעול את מידת הדין שלי נורא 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 חזק, זה דרך אחת להפקיר. או להפקיר את הנפש שלי ושתלך תתפרע לה בשבטים וברחובות, זה גם דרך להפקיר. אבל להקשיב, זה כבר כוח שהוא מרפא. זה כבר כוח שהוא מרפא. זה כבר כוח שאני בעצם מתחיל להירפא בעצם זה שאני מקשיב מה קורה שם בתוך המערכת, בלי לשפוט, בלי לדון רגע אחד. אני פתאום מגלה שהמעביר על מידותיי הוא נראה אחרת באיך שחשבתי. ואז בעצם יוצא שהנזיר הוא זה שמעביר על מידותיו. שזה שאני מלא ברגשות, אני בעצם מלא ביצירה, אני בכלל לא שיקור. כמו שכתוב, ויחשבה האלי לשיקורה. אלי חשב שהיא שיקורה, והיא הייתה צריכה לגלות לו, חנה, שהיא לא שיקורה. היא לא מוצפת.
זה לא משהו של מוצפות, זה פשוט עוצמת רגשות נורא, נורא חזקה שקורית בתוכי. אני לא צריך לעשות עם זה שום עבודה ושום כלום. אני צריך לתת לזה להיות. זה מאוד, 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 מאוד קדוש. אני מגלה שכשהפנים שלי מביעות רגשות, זה מדהים. אני לא צריך ישר לכבוש את התנועה הזאת. אני צריך קודם כל לחפש אותה ולגלות אותה. אחד מאנשי החסידות שהיה להם את הכוח הפראות הנפלא היה רבי זושה מאניאפולי. פלא גדול. רבי זושה, איזה נשמה תוריה. רבי זושה הוא היה סיפור מופלא של בן אדם. נפתח לו צינור המחשבה באיזשהו שלב בחיים שלו. עוד לא סיפרתי את הסיפור. איזה נשמה אתה, איזה חמוד אתה. נשמה. נפתח לו הצינור באיזשהו שלב בחיים. הוא היה תלמיד של המגיד ממזריץ', ויום אחד הוא ראה איזה איש עשיר שבא לחצר של המגיד ממזריץ'. העשיר הזה בא והוא רצה פגישה עם הרב, והוא היה בעצם מסודר כלכלית, אז גם היה לו ככה את האסרטיביות של אנשים שהם ככה מסודרים ורוצים לראות את הרב. ורבי זושה היה לו ראייה כזאת חודרת. הוא אומר לו, שמע, אתה ממש בטוח בעצמך, ויחסית לבן אדם שעשה המון דברים נוראים אתמול, כמו ככה וככה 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 וככה, פינצ'ר אותו לחלוטין, האיש העשיר פשוט נפלו פניו, ופשוט היה עצוב והלך משם. רבי זושה ראה את זה והתחיל לבכות. הוא אמר, לא התכוונתי, אני פשוט... רק התכוונתי טיפה כאילו לפתוח לך את הלב, אבל לא עשיתי את זה נכון. בכה, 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 בכה. המגיד ממזריץ' ראה אותו בוכה. אמר לו, כואב לך, אני רואה שכואב לך. שם לו את היד על העיניים ואמר לו, מהיום אני מברך אותך שלעולם לא תראה על בן אדם אחר חיסרון. אלא כל החסרונות שאתה תרגיש, אתה תרגיש אותם רק על עצמך. כן. רבי נחמן מעיד עליו שב-20 שנה האחרונות של חייו, מהרגע שהוא קיבל את הברכה הזאת, ועד סוף ימיו לא היה לו רגע אחד של דיכאון. משם הוא מגלה רבי נחמן שעיקר העצבות והכאב שיש לנו בחיים העמוקים זה מהתעסקות בחיסרון של האחר. בכלל לא מההתעסקות בחיסרון של עצמי. פלא גדול. אז רבי זושה היה מגיע לכל מיני מקומות חברתיים, היה יושב שם, הוא לא היה קורא לעצמו בגוף ראשון אלא בגוף שלישי, זושה, היה מדבר על עצמו בגוף שלישי. והיה יושב ופשוט מרגיש בסנסורים שלו את כל מה שקורה לכולם, אבל אומר את זה על עצמו. איך יכולת זושה לעשות ככה וככה? ואיך יכולת לעשות ככה וככה? ומתחיל להיגנב על עצמו ובוכה, בוכה, בוכה, ופשוט עד שהיה גומר שם אחרי איזה 3 שעות, כל מי שהיה שם היה בוכה איתו. אנשים פשוט היו דופקים את הראש שלהם בתוך בתי מרזח. מין טיפולי רבי זושה מופלאים שעין לא ראתה. והכל מגיע פשוט מ... והוא פשוט היה יוצא משם אחרי זה, משלם על המשקה שלו והולך. פלא גדול היה רבי זושה. זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. ועל כל העולם. פלא גדול. אז יום אחד רבי זושה, הוא הלך לעשות מצוות פדיון שבועים. זו המצווה שהייתה מאוד מאוד חזקה בזמן חסידות. היו מקבצים כסף ומשחררים בן אדם שהיה בתוך צינוק של בן אדם אחר. מין מנהג שהיה קורה אז לכל מיני פריצים כאלה, שהיו מכניסים יהודים חסרי בשר לכל מיני בתי סוהר קטנים. אז רבי זושה אוסף את הכסף, הוא מגיע לבית של איש אחד עשיר, אבל העשיר הוא לא נמצא בבית, ורבי זושה מסתובב בבית של העשיר, ופתאום הוא רואה שם, אומרים לו, תחכה פה לבעל הבית עד שהוא יגיע, הוא אמור להגיע עוד שעה, ורבי זושה משתהה שם, פתאום הוא רואה כלוב זהב יפהפה, עם שלוש ציפורים יפהפיות בתוך הכלוב. הסתכל רבי זושה על הציפורים היפהפיות ואמר להם, וואו, זושה רואה אתכם.
כל מה שאתם רוצות זה רק חופש. אתם כלואות בכלוב, אומנם זה כלוב של זהב, אבל זה עדיין כלוב. זושה בא לעשות מצוות פדיון שבועים. אין מצוות פדיון שבועים גדולה מהמצווה הזאת. הסתכל רבי זושה על שלושת הציפורים היפות, פתח להם את השער, אמר להם, עופו עם הנשמה שלכם. אתם יכולות להגיע לקצה השמיים. הם באמת עפו. פלא גדול, ולא חזרו יותר לבית הזה. האיש העשיר הגיע כעבור שעה, הוא מגיע אל הכלוב, הוא רואה את הדלת פתוחה, הוא כועס כמו שהוא לא כעס בחיים שלו. אמר לאנשים ברתחה גדולה, מי אחראי על הדבר הזה? אמרו לו, יש פה איזה איש תימוני שהגיע לפה. ניגש, ראה את רבי זושה, אמר לו, אתה עשית את זה? אמר לו, אדוני, זושה רצה פשוט לקיים מצוות פדיון שבועים, אבל אדוני עכשיו זכה לשלם על מצוות פדיון השבועים, ובאמת אין מצווה גדולה מזו. זושה מברך את אדוני, שגם אדוני יהיה בחירות כמו הציפורים שלו. פלא גדול. אפשר לדמיין שאדונו לא קיבל את זה בסבר פנים יפות, ורבי זושה מצא את עצמו נרדף עוד באותו יום על ידי איש עשיר, שרק רצה את הציפורים שלו בחזרה בבית. אבל הנה, רבי זושה מגלה לנו את הסוד הגדול, שלא צריך לפחד לתת לציפורים לגלות את העוצמות שלהם. הפראות שבתוכי, אם אני אתן לה מקום נכון, מתוך הקשבה אמיתית, נכונה, עמוקה, היא תגלה לי כמה אני באמת קדוש. ואחרי שאני אגלה כמה אני באמת קדוש, אני אוכל גם לחזור ולהיות באמת טהור וקדוש. יש לנו תפילה גדולה לקבל את עבודת הלוויים ולקבל את עבודת נזירי האלוקים ולהתחבר לעצמנו משני הצדדים, מצד ימין ומצד שמאל. להתחבר להכל מחדש. Sure.
תודה רבה.